לפקח אמנון עדיין מפריעות מודעות שאני מדביק בשביל לנסות לדעת מה קרה לחתול שלי. עדיין הוא הבטיח לי שאני אשלם הרבה כסף על זה שהדבקתי על הפחים המסריחים של עיריית אילת מודעות נקיות וצבעוניות עם החתול שלי. אבל מצב פחי אשפה כללי לא מפריע לפקח אמנון, למרות שהתקשרתי ואמרתי. זה למשל מאחרי מכולת כל דבש באילת, ממש הכל דבש, הכל דבש, הכל מתוק. אבל מה אכפת לעיריית אילת? גם קרטונים, הפח המלא לא אוספים. אבל מה אכפת לפקחי אילת? דש לפקח אמנון ערב השעה 10:18 בערב, התאריך 21 לאפריל. אז כרגיל נגיד מה אכפת לפקחי אילת? מה אכפת לפקחי אילת? מתוק דבש, לא מפנים, לא פח קרטונים, לא פח אשפה, וזה ממש בצמוד לבית חולים. לא משנה כמה חיידקים יהיה, כמה זבובים, כמה יעוף לתוך בית חולים. מה אכפת לעיריית אילת? מה אכפת?